ויסו. ויסו בני ישראל ויחנו באויבויס. ויסו באויבויס ויחנו ביעבון במדבור השואה פני מויים מזרח השומש. משום נוסו ויחנו בנחל זורת. משום נוסו ויחנו בנחל זורת. אנחנו עכשיו פשוט זכו כפה, זווים, זווים. בפורט, בפורט. ויחנו מביא השואה מדי, ויחנו מגענו ומויים מויים. כן, יומר. בסעיף המלחם הזה, אדוני, זה לא בסוף הזה, סיפור ידוע. שמה? אז אני יכול למרנו, אם אתה לא יודע. לא יודע כלום. או, רשי אומר את כל הסיפור. שמה? ושאתה יכול להכנות של שרון נשאר לכולמויו ומשום בעירו, היא הבעיר השמוע אדוני, למה שתרסום את אדוני מהם. רשי אומר שהיו כאן שתי אנשים שקראו להם אסבויב בסופו. שמה? קראו להם אסבויב בסופו. תראו לי את השמוע. מה זה? רשי, אסבויב? יואב? הנה, אסבויב בסופו. לא, לא, אסבויב בסופו. עוד רגע נראה לך. אתה מפיל לי, אתה מפיל.